בשם השם, נעשה ונצליח. ברוכים הבאים לקהל הקדוש. נדבר היום, ודאי אנחנו כל פעם מדברים על צדיק נסתר אחר. לפי זיכרוני אני מעלה את הזיכרונות, שזה סיפורים לפני 30-40 שנה, אבל אליהו ננה נפטר, שאנחנו מדברים עליו היום, לפני כ-20 שנה. אבל מה שקורה, אליהו ננה היה צדיק נסתר שהיה הולך כל יום להר ציון, לקבר דוד המלך. כל יום היה קורא את כל התהילים שמה, בלי התהילים לא היה לו סיפוק, לא היה לו משהו שהיה קשור לדוד המלך, היה קשור. עוד בזמן הלגיונרים היה עובר את הגבול ונכנס להר ציון וקורא שם את התהילים. זה היה אליהו ננה, והוא קיבל את חדר נשיא המדינה יצחק בן צבי, שהיה בקומה שנייה של קבר דוד המלך, וזה קיים עד היום ברוך השם החדר הזה. יש שם אוסף בחדר הזה, מלא תמונות של כל הצדיקים, ובחדר הזה הוא היה קורא את התהילים, ובחדר הזה הוא מתבודד, היה מתבודד, והיום הבן שלו, יעקב ננה, הבן שלו, ממשיך את דרכו פעם בשבוע, הוא בא לשם וגם כן ממשיך את דרכו, שהחדר שאבא היה לומד ומפלל, להמשיך את דרכו ומברך אנשים שם ועושים שם פעולות גדולות. ואני זכיתי כל יום שלישי, היה אליהו ננה אוסף אנשים, ואשתו זכרונה לברכה גם כן כבר נפטרה, גם כן הייתה מביאה כיבוד לאלה שבאים, היה איזה מניין של אנשים, והיה כיבוד, כל אחד היה מקבל כיבוד, אוכל, דברים, היו מכבדים את האנשים, היו עושים תפילות למען עם ישראל, היינו עושים תפילות כל יום שלישי בלילה, ואחרי זה אני הייתי צריך מבני החבורה, שמה הייתי דורש להם קצת דברי תורה, הייתי נותן מספר ליקוטי עצות או ליקוטי או ספר עמידות או ספרי מוסר, דברים שאנשים אוהבים לשמוע, וככה היינו מקרבים אנשים שהיו באים מכל השכבות, היו באים ומתקרבים והיו אוהבים לשמוע את הדברי תורה. ואני בערך איזה שנים רבות עם אליהו ננה, הייתי איזה 30-40 שנה איתו גם כן, כל יום שלישי היינו מתאספים ביחד, והמנהג היפה שלו היה לתת שכר בצידו. היה אוטובוס שהיה עומד בהר ציון, האוטובוס האחרון, היה יודע מתי, והיה נותן לכל אחד כמו 25 אגורות, היה עולה אוטובוס, היה נותן 25 אגורות לכל אחד חזרה, כאילו שיסע באוטובוס לבית שלו, היה נותן לכל אחד כסף חזרה בשביל שיחזור לבית. זה היה המנהג שלו, אפילו יש לך כסף, אבל הוא היה נותן מחלק כסף חזרה לבית, שכל אחד הגיע בריא ושלם לביתו. זה היה המנהג של אליהו ננה. אחד הפעמים היה יום אחד שלג בירושלים, ואף אחד לא יכול להגיע לאף מקום, שלג כבד, מזג אוויר קשה מאוד, אני גם כן לא יצאתי מהבית בגלל מזג האוויר, אבל מי כן יצא? אליהו ננה,
זה מקום לנשמה שלו, זה היה מקום שהוא היה חייב ללכת. ואז הוא הלך כן להר ציון, והוא היה בודד שם, לא היה אף אדם שם, אף אחד לא היה, הוא היה לבד שם. הוא היה לבד, לבד, לבד שם. ואיכשהו עולה במדרגות לקומה שנייה, לחדר הר ציון, לחדר נשיא המדינה יצחק בן צבי, אפשר ללכת שם עד היום, זה פתוח, אפשר ללכת לשם כל יום שני עכשיו. היה אז יום שלישי, עכשיו יום שני בערב, הבן שלו אמנם עושה את התיקון, אבל מה שאני רוצה להגיד לכם, איך שהוא עולה מדרגות, הוא בא אליו לפניו יהודי, עם כובע גדול, עם זקן ארוך לבן, הוא רואה גיבור חי גבוה, ואומר לו, אני דוד המלך, אתה במסירות נפש שלך, של 40 שנה שאתה בא לפה ומתפלל ולומד ומקדיש את עצמך למען הציבור ומחזיק את בית הכנסת הספרדי, כל שבת היה מתפלל שם שחרית, תפילת שחרית, מוסף, חגים, יש שם בית הכנסת בקומה הראשונה הספרדי, בית הכנסת שזכרונו לברכה גם כן כבר נפטר, כספי, היה מחזיק הגבאי את בית הכנסת, נלחמו על הבית הכנסת הזה וברוך השם הצליחו להחזיק אותו, וברוך השם עד היום יש מניינים שם, יש מניין שחרי, כל שבת בשעה 8 יש שם תפילה בהר ציון, ונענה שם, הבן שלו יעקב שם גם כן, ממשיך כמו האבא את התפילות, ואמר לו, דוד המלך, אשריך שזכית להחזיק את המקום שלי, את דוד המלך ואת התפילות, ובזכות זה ימלא השם, כל מה שאתה מברך יתקיים, יתקמו ברכה כל הברכות והישועות, ברך אותו דוד המלך בעצמו. זה הוא סיפר לי את זה אישי, בגלל שני השמה של הרב שרבי, והייתי המזכיר שלו, זה היה עוד בזמן הרב שרבי, ואחרי זה שאלתי גם את הרב שרבי, האם יכול להיות שליהו נענה זכה באמת לראות את דוד המלך? זה יכול להיות דבר כזה? אז אומר, איזה שאלה אתה שואל? אומר, בן אדם שמוסר את עצמו למצווה, לא פותרים אותו ככה, נותנים לו גם שכר בעולם הזה וגם שכר בעולם הבא. בא דוד המלך, הוא מסר את עצמו ביום שלט, אז בא אליו דוד המלך לחזק אותו. אז אשרה ואשרי חלקו, הוא זכה לתקן את התיקון שלו. עכשיו ביום שהוא נפטר, זה היה יום אחד שהוא נפטר, היה חולה קצת, והוא, שהוא נפטר, אז היה על המיטה שלו, אלה שסיפרו לי, הם מקובלים, כמו הרב דיין, הרב וולטוך, ועוד כמה מקובלים, שהיו בלוויה, הוא היה צדיק גדול, שהיה בלוויה, אמורים שיש כתר של זהב מעל הראש שלו, בלוויה, כאילו הוא זכה לכתרה של דוד המלך ביום הלוויה. ביום הלוויה, אלה שראו שזכו לראות דבר כזה, זה אנשים רוחניים, שזכו לראות כתר של דוד המלך על המסע של האלונקה של הלוויה, שמלווים אותו, הצדיקים מלווים אותו, כל החבר'ה שיהיו מכירים אותו. אז זה בזכות התהילים שהוא היה קורא כל יום תהילים. מה זה מעלה של דוד? אז זכה לכתרה של תורה, זכה לכתרה של דוד המלך,
לזכותו תעמוד לנו ולכל ישראל אחינו וכן ירצון ונאמר אמן.